חדש ואמר לי לעשות חיים כאן. איך שאני רואה. תעמוד רגע. לא סקן. מה העניינים? מה? אנשים, מה קרה? נבוא זה יעבור לך הכל, הכל בסדר. שישה, ככה היא. היא משחקת. לירי. יביא שמשיות. יוסי, יש דברים כאלה? מה בא לי לעשות קעקוע של עצמי על הגב? קח כיסא. איפה כיסאות? אחד, שתיים?